אחד כולם יהיו חוץ ממנו. כמה קשה שאתה לא פה. לא, תצליח. אבא, סבא, הסרנו מאוד מאוד. הנוכחות שלו, הדומיננטיות שלו, אפילו השיעור שלו. הנשיקה והאיחול של החג, לשתות איתו בירה. יהיה חסר את הלמד שלו עם התרבוש האדום. אבל את יודעת, אחי, אפילו המכה בראש עם המגש בסיבוב של הבביבו. בביבינו. כמו שהוא היה עושה, היה עובר אחד ונותן בום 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 על הראש, תוך כדי חיוך, עד שהוא נחנק משיעור. הוא חסר לי כל כך. זה לא ידע. כמה שאתה חסר. כלנו שם למעלה בגן עדן, כולם חזקים בשבילך, כי הכי חשוב משפחה. מקווים שטוב לך שם בגן עדן. סבא שלנו, בדרכך המיוחדת לימדת אותנו לאהוב את החיים ולחיות אותם. אנחנו באמת מנסים. חבל שפסח קרב, אם לא הייתי נשאר פה עוד שבועיים, שלוש, אבל אני מתגעגע לאישה ולילדים, לחדים.